משפחת אשכנזי, השם יברך אתכם בכל מכל כל. תודה רבה על כל השפע שאתם עוזרים לנו, תזכו למצוות. מי שברך דאבותינו אברהם יצחק ומשה ואהרון ושלמה, וישלח ברכה והצלחה משפחת אשכנזי על תרומתם בפורים, השם יזכה אותם גדול מעלה מעלה מעלות התורה הקדושה, יהיה ברכה והצלחה בכל מעשי ידיהם, בריאות איתנה, בכל בניהם, בנותיהם, משפחותיהם, יהיו מבורכים בכל הברכות הכתובות בתורה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אני מברכת את המשפחה הזאת שבעזרת השם יזכו לשפע של ברכה. הם משמחים המון המון משפחות, ואין לנו מילים להודות להם על הכל, גם הרב ארוש במיוחד, שמשמח כל פעם מחדש את המשפחות ואת הילדים, חושב על כל אחד ואחד מהמשפחה, מבני המשפחה. השם יברך אתכם על הכל, ואת המשפחה, במיוחד משפחת אשכנזי, שפע של ברכה וכל טוב, הצלחה בכל מה שתצליחו, תצליחו ותשכילו בעזרת השם. במשפחת אשכנזי, שלו בעזרת השם שפע של ברכה, הצלחה בכל מעשי ידיו, הרבה בריאות, איתנה וגדלו שערות ליבו לטובה. ציון משכן כבוידךו ויעל מלכוס בית דוד